חזי היקר, המון מזל טוב עד 120, אושר, בריאות, הצלחה והמון אהבה. תמשיך להיות בן אדם מדהים עם לב ענק ונתינה אינסופית. המון מזל טוב, יום הולדת שמח. שיהיה לך הרבה מזל טוב ליום הולדת, חולים עליך, תמשיך להיות כמו שאתה. חזי היקר, שיהיה לך המון מזל טוב עד 120, אושר, בריאות, הצלחה, ושכל מה שתרצה יתגשם. יום הולדת שמח. היי חזי, מזל טוב ליום הולדתך 40. מאחלת לך המון בריאות, אושר, הצלחה, שתמשיך לפרוח ולהצליח. באופן אישי, תודה רבה על כל העזרה שלך בקבלת התפקיד, עם הנציגים. להתראות. טוב, אז מה אני עושה פה בעצם? מרצה? לא. חזי היקר. כן, מאוד יקר, לליבי, לנפשי, למה שאתה רוצה. מאחלת לך מזל טוב, ולא רק סתם מזל טוב, אלא באמת הצלחה. צריך להיות כמו שאתה מלמד, מורה דרך, תמיד שמה, אוזן קשבת, שתמיד נמצא ותמיד, למרות זה שאני כבר לא כחונכת, אתה תמיד שמה ואני יודעת. תמיד אחד האנשים שכיף לראות אותו, כיף לדבר איתו, כיף לחלוק איתו דברים. מה אני אאחל לך? אין יותר מדי מה לאחל, נראה לי שכבר הכל יש לך. אז באמת תמשיך להיות כמו שאתה. תשמור על עצמך, ורק אתה והצוות המוביל של החונכים יכולים להגיע למקומות שלפי דעתי השמיים זה לא רק הגבול, זה אין גבול לזה. אז המון נשיקות, אני אוהבת אותך ואני המון מתגעגעת אליך. שיהיה לך מזל טוב. חזי היקר, אני מאחלת לך המון מזל טוב לרגל יום הולדתך 40, למרות שזה לא נראה. שיהיה לך יום הולדת שמח ובלתי נשכח. רוצה לאחל לך מזל טוב, אתה מאמן לחיים, אני סומכת עליך המון, אני אוהבת תמיד להתייעץ איתך ואוהבת אותך מלא, אתה מהמם. יום הולדת שמח. חזי היקר, לרגל יום הולדתך 40, כן 40 זה גיל לא פשוט, נכנסת פה לליגה של הגדולים. מאחלת לך גם המון שנים מאושרות, שנים של שגשוג עלייה פריחה, שנים שזה גם רק אושר, שהשנה הזו תהיה לך שנה מקסימה של חיוך והשלווה שמלאת חלקך יישארו לצדך כל השנה הזו במשך כל השנים, כי זה מה שהופך אותך לבן אדם מיוחד ואהוב. באהבה והערכה גדולה, דניאל. חזי, מזל טוב! יום הולדת שמח! סנאל יא ג'מיל. חזי היקר, אח שלי, אני אוהב אותך, המון מזל טוב. מאחל לך אושר, בריאות, הצלחה, נחת עם הילדים. לימדת אותי הרבה, באמת, אתה איש יקר ורק טוב, אוהב אותך. מזל טוב, תמשיך להיות חכם, מדליק ואהוב על כולנו. שיהיה לך המון מזל טוב, אושר ושמחה, ונתראה ביום הולדת הבא. היי חזי, רציתי לאחל לך המון מזל טוב, אושר ואושר עד 120, שתהיה שנה עם הגשמה עצמית, מיצוי וסיפוק, תמשיך לעשות חייל בעבודה שלך, המון מזל טוב. חזי היקר, המון מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה עד 120, תודה רבה על הכל, אתה מנהל המקצועי הכי מושלם שיש, אוהבת המון נשיקות. יום הולדת שמח חזי, מאחל לך עד 120 כ-20, בריאות, אושר, שמחת חיים לך ולבני משפחתך, שתהיה לך שנה המון מוצלחת. תהנה. חזי, שיהיה לך המון מזל טוב, עד 120, בריאות, הצלחה, פרנסה, כל מה שתרצה, אוהב אותך. חזי היקר, הרבה מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה, עד 120, תגדל את הילדים בנחת, ורק טוב בחיים.